שלום וברוכים הבאים לעוד פרק של שמעו סיפור, מהדורת הגיבורים שלנו, גיבורי המלחמה. אני אלי ברק, והיום איתי צורית ואלעד פניגשטיין. צהריים טובים. הוריו של מעוז, רסר מעוז, אבל אני מעריך שכאילו במילואים זה כזה, הדרגות זה כבר לא... הוא ספציפית לא אהב דרגות בכלל, זה לא משנה. זהו, וזה בכלל, זה דרגות כאלה, שלא, אף אחד במילואים לא יודע את הדרגה שלו. עשו לו ג'סטה והעלו אותו דרגה, וחשבנו כמה זה היה לא מעניין אותו. כן. מעוז נפל לפני חודש וקצת, נכון? שבוע שעבר היה... חודש ושבועיים. כמעט שבועיים. חודש וחצי, אפשר לומר. לא, בדיוק, עכשיו יום רביעי. חודש וחצי. נפל בקרב בעזה. אבל אני רוצה להכיר קצת את מעוז לפני... מעוז הוא בנכם? גדול. הבכור. כמה יש? שבעה עם מעוז. אבל לפני זה, לנו זה גם כל כך טרי ולא נתפס. אין לי מושג מה אנחנו עושים פה. וגם זה באמת חשוב לי לספר על מעוז החי, כי בשביל מי ששומע את זה, זה הגיבור המת, החייל. והוא היה פשוט... איש מתוק של אהבה, של חיים. ראיתי איזה סרטון קודם של על חד אופן, נכון? נכון. בכלל אופניים, היה לו איזה קטע. מה העניין? זה מאבא שלו. לא, לא חושב. חד אופן, לא מאבא שלו. לא, לא החד אופן, האופניים. אני על אופניים מגיל 3, אבל... בסדר, גם אני על אופניים מגיל 3, אבל... הוא לקח את זה יותר לעומק. נכון, היה, כאילו זה היה, היה לו איזה חלום גם ראיתי. הוא רצה להקים עסק של טיפול ומכירת אופניים בדרום הר חברון, אין שם. אתם מתלמון. אנחנו מתלמון, והוא אחרי החתונה עבר לדרום הר. הוא נולד בתלמון? כן. שם אתם... כן, שם הקמנו. כשהתחלת לשאול על הבן הבכור שלנו, הוא לא רק הבן הבכור שלנו, הוא הבן הבכור גם... הוא הנכד הבכור משני הצדדים. זה כזה... הוא עשה... כן, זה הילד שהפך את כולם. ארבע זוגות של סבים וסבתות שהוא הפך אותם לסבתא. חוץ מזה עוד... מלא דודים ודודות. כן, כולם נהיו דודים ודודות. וסבא רבא וסבתא רבא משלושה כיוונים נהיו פתאום. יש לנו... הנין כאילו נהיה... כן, הוא הנין הראשון. והיו באותה תקופה סך הכל 12 סבים וסבתות. כולם היו. לילד, כן. וואו. אז הוא היה בפוקוס מאז שהוא נולד. זאת אומרת, הוא היה תמיד תחת... כוכב. כוכב, כן. והוא למד מעוז בתלמון, ביסודי? הוא התחיל בתלמוד תורה בתלמון, אבל מהר מאוד, ואחרי חצי שנה עברנו לקנדה, נסענו מטעם העבודה שלי לקנדה, אז הוא עשה בעצם כיתה א', 4 שנים בקנדה, עד כיתה ד'. ואז חזרה לתלמון? אז חזרה לתלמון, כן, לבית שלנו. כשהלכתם, כשחוזרים, כאילו, זה לא איזה... הלכנו בידיעה שנחזור, אבל לא ידענו לכמה שנים. ואיך היה לו השנים האלה בקנדה? קשות, האמת. האמת הוא לא היה ילד של מסגרות אף פעם. ועוד לעבור ל... אנחנו גרנו במונטריאול, זה מחוז צרפתי קוויבק. שם צריך ללמוד, לומדים בעצם שליש בעברית, כי זה בית ספר שקוראים לו היברו אקדמי, ושליש באנגלית, שזו שפת המסדרון, ושליש בצרפתית. זה חיוב שיש מטעם החיוב... זה סוג של מתנה גם, לקבל שפות. זה נכון, אבל בבת אחת... כשאתה לא מאוד בוחר במתנה הזאת, זה היה לו קצת מאתגר. גם חברתית היה לו קצת מאתגר. הוא היה ילד עזר, הוא הגיע בלי השפות. לא אנגלית, לא צרפתית. ואיזה לכיתה א'? לכיתה א'. הוא הכי קטן בכיתה. וואו, זה להיזרק ממש... זה היה מאתגר מדי, אני חושבת. ובחרנו... אגב, זה אתגר גם את העברית? כאילו להיות פה, כאילו בללמוד את האלף ב', את הלקרוא... לא, לא, דווקא בעברית הוא היה סבבה. כאילו, אני לא יודעת, לא מדעתי את זה במדדים של בית ספר פה, כן? כן, לא, אבל כשהוא אבל חזר, הוא היה... בסדר, הוא חזר, וגם שם בחזרה היה לו גם סחב את הזרות הזאת, כי הוא כבר נהיה קצת קנדי, ואז זה לוקח זמן לחזור, זה לא זרם מיד, לקח לו זמן לחזור. זרם עם המזג אוויר? זה תמיד, אנחנו זרם עם המזג אוויר, כן, אנחנו לא, ממשיכים. אני... עכשיו בקנדה... אנחנו ממשיכים גם היום, שם עשינו, היינו כל הזמן בחוץ, בסקי... אנשים התקשרו אלינו בקהילה לשאול מה, איזה פסטיבלים, מה קורה איזה, כי אלעד לא היה לו רגע דל בימי ראשון. אנחנו היינו פשוט תחנת מידע גם. כי יש את הסנדי, כן. ואז חזרה לארץ. רגע, אבל שאלת על אופניים, אני הולך להבנה לשם. אוקיי, כן, כן. קודם כל, בגלל שאנחנו היינו הורים צעירים, אז גדלנו איתו.
גדלנו עם מעוז, והגיבוש המשפחתי בקנדה היה מאוד משמעותי, בגלל שהיה לו קשה יותר בבית ספר עם חברים, עם האחים, עם כאילו שני אחים שמתחתיו. ועוד, אני לוקח את זה לשלב הקודם, שפה בארץ זה היה כאילו החמולה הגדולה, ופתאום שם, אתם המשפחה המצומצמת שלכם. בדיוק. עם קהילה אולי, אבל... כן, עם קהילה ישראלית, חמה מאוד, הרבה חברים, אבל עדיין בגיבוש המשפחתי זה עשה משהו מאוד חזק, ושם גם בעצם התחלנו להתחבר לאופניים. שם הוא בעצם למד לרכב על אופניים כבר בגיל 2.5 לבד. ואני תמיד... שלוש. שלוש, כמה? בירידות של תלמון? לא, באזור שלנו, אבל... בשכונה. שלוש, כן. היום הסצנה של האופניים היא גם בישראל מאוד מוכרת. אתה הולך בירקון, אתה רואה אנשים רצים, אבל לפני, עכשיו, 20 שנה, יותר מ-20 שנה אחורה, אז גילינו את זה במונטריאול, פה היה פחות. כן, מונטריאול מרושטת עם שבילי אופניים. גילינו את זה בחצי שנה הראשונה, אחרי החורף, הגענו בחורף, והבנו שזה הבילוי הכי טוב, והוא פשוט נהיה אשף באופניים ובניווט. זה גם לתחזק את האופניים, גם לרכב על אופניים, גם לנווט את המסלולים שלנו. הוא היה ילד בן 6-7, והוא עשה את זה. כולם אחריו. כולם אחריו, כן. אתה גומע מרחקים עם האופניים, ובכל זאת מרגיש את הסביבה. זה לא כמו לשבת ברכב. נכון. וככה ראינו עולם, גם כשעשינו טיולים אחרים ברחבי היבשת, תמיד עשינו את זה עם אופניים, ואז אתה חווה משהו אחר. גם כשנוסעים לניו יורק, תמיד על האוטו יש 6-7 זוגות אופניים, ומטיילים בניו יורק עם אופניים. ונסענו לטורונטו עם אופניים. זאת חוויה שבניו יורק לא הייתה לי על אופניים. הייתה מתחת לאדמה יותר. כשאתה מגיע לניו יורק, או בכלל לוושינגטון עם אופניים, אז זה הרבה יותר קל לטייל בין כל המוזיאונים. ואתה מספיק הרבה יותר, אפילו בשיקגו פעם אחת נסענו עם אופניים בתוך גן חיות. כן, בארץ זה באמת נכנס יותר בשנים האחרונות. לפני 20 שנה זה היה משהו של ילדים. אופניים זה היה משהו לילדים בעיקר. קיצור, הוא גדל עם אופניים, ואנחנו גדלנו איתו עם אופניים, וזה הלך והתמקצה עם השנים, ואחרי הבר מצווה שלו, היה לו כסף. חזרנו לארץ. כן, זהו. לא, אבל שאלת על אחד אופן, שם זה התחיל, כן. לפני החזרה לארץ עשינו טיול קוסט קוסט כזה, ועברנו, בעצם עשינו טיול של 5 שבועות עם כזה קרוון נפתח כזה. בארצות הברית או בקנדה? בארצות הברית, לאורך ארצות הברית. התחלנו בקנדה. וסיימנו בקנדה. בקנדה, אבל עברנו באמצע את כל ארצות הברית. משהו מדהים, וגם את זה עשינו עם אופניים בעיקר, כאילו בכל אחת מהתחנות, ברוקיז, בכל מיני מקומות עשינו את זה. פשוט גמנו מרחקים. קרוון שצמודות לאופניים? שתלינו. ואיתכם גם האופניים. והכל, הבית, המזוודות, הסמיכות. זה היה הסיום כאילו? זה היה הסיום. מכרנו את הבית. קורד הסיום של קנדה? כן. מכרנו את הבית ויצאנו עם מה שיש לטיול עד המטוס. זה היה, והוא היה... נשמע חלום. כן, חלום. אבל שם גם גילינו עליו דברים שלא שמנו לב קודם, בתוך השטף של החיים. שאז הוא מהילד בכיתה ד' כן, סיים כיתה ד', ועצם פה הוא יתחיל... הוא יתחיל כיתה ה'. כיתה ה', כן. הוא כאילו קפץ כיתה כשהוא חזר לארץ. כי עשינו פעמיים א'. בקנדה הם סופרים, הוא נולד בדצמבר. זה לא משנה, הוא חוזר לכאן, הוא סיים כיתה ד' כאילו, הוא בן 9. וחוזרים הביתה לתלמון. חוזרים לאותו מקום, לאותו בית, גם בנו, דאגנו לבקר מדי פעם, אז... והחזרה הייתה בסדר? כאילו, יש אתגרים מן הסתם. היו לו הרבה אתגרים, גם בלימודים וגם חברתית. לוקח זמן לכבוש את מקומך חזרה בחבר'ה, להיות... לא הילד הזר, זה לוקח זמן. אבל היה לנו יתרון גדול שהיה לנו לאן לחזור. אנחנו ראינו הרבה מאוד משפחות שהם שם בשליחות, והם לא יודעים עדיין מה יהיה הבית שלהם. לנו היה ברור שאנחנו חוזרים לתלמון ולחברים בתלמון. כן, זאת אומרת, יש משפחות ששם מתחילות לחפש את הקהילה פה ובשלט רחוק הזה. אז לנו זה היה ברור. אגב, צריך להדגיש שבתקופה הזו בקנדה נכנסנו חזק מאוד בצורה משפחתית לסקי. סקי וסנובורד, כל המשפחה. אין לך מה לעשות שם אחרת, אם אתה לא עושה סקי, זה השלג מפריד. חצי שנה אתה נעול. כן, אז אם אתה לא עושה סקי, פשוט אתה נהיה חיוור. אחרי מעוז יש את יואב ועידו, זה בנים, הם מלאי אנרגיות, ואחרי זה נולדה גם בת. תוך כדי השהות נולדו שתי בנות בקנדה. אבל בשלב הזה אני לא נשארת איתם בבית, אין מצב, כאילו שבתות, קור, לא משנה מה מזג גברי בחוץ, אנחנו נעטוף אותם, נתלבש ונצא לבית כנסת. זה מינוס 20. או להליכה, כן. זה לא לעטוף אותם, זה השגרה. לא חורף של תלמונים. לא, זה השגרה, זה השגרה. מינוס 15 זה הממוצע, ואנחנו הולכים לבית כנסת שהוא לא כך רחוק. בכוונה קנינו בית יחסית לא רחוק משם, ותמיד יוצאים מהבית. אין מצב להישאר בבית. ואז שם הוא נהיה ממש טוב בסקי, ממש, ממש ברמה של הילדים של הכיתה שלו, שהוא עקף את כולם.
ואחרי שנה וחצי הוא רצה סנובורד, והוא למד לבד גם איזה. ואז מה עושים בארץ? אופניים אני מבין. אנחנו נוסעים מדי שנה. כן, כל שנה. אתה יודע, חופשות הכי מתקלבות כזה, בטיסות לא קרוס. אנחנו לא איזה... לא, אבל העיקר שיהיה כאילו את הסנובורד וה... כל שנה. כל שנה נוסעים. וואי, יש לנו סרטונים שלו, אתה לא מאמין. כאילו, איזה כוכב. אני ראיתי חלק מהסרטונים, כי עשיתי גוגל, אמרתי קצת... אבל לדעתי הוא העלה סרטונים, מה זה גרועים? אני מה זה התבאסתי שהוא העלה לפייסבוק שלו? הוא העלה את סרטון הדלקת נרות. אני לא חושב שזה עכשיו סרטון שהעלית מזמן. לא עכשיו, כן. יש סרטון של, לדעתי, 2013, אם זה אומר 10 שנים. וואו. חנוכה 10 שנים, אני אומר, קפצתי ראשון בגוגל, לא, קפצתי ראשון בגוגל, לא יודע מה כתבתי, ואז קפצתי ראשון, רוקדים, שרים, את רוקדת עם שניים ככה. יש לנו הדלקת נרות בבית, אנחנו רוקדים. כן, כן, לא, לא, נכון. משהו משפחתי מתוק קטן. נכון, והכל ביוטיוב. אבל מעוז היה בגיל מאוד צעיר, שמו לב שהוא רקדן. הוא מעבר את הכל איזה פדיחות. הוא רקדן, מעוז. יש לו תנועות, נראה לי שהוא לקטן, זה קרובה לו טבעית. קודם כל נראה לי שמי שיש לו חד אופן, אתה צריך איזשהו שיווי משקל. קורדינציה, משהו שם, אז כבר יש איזה משהו בלשליטה בגוף שלך שחייב להיות. וזה גם הופך אותך לגולש יותר טוב על הסקי. זה אותם דברים, כן. אז הוא היה רקדן, וסקי שם היה ממש עיקר החיים שלנו בחורף. במוצאי שבת, היה שם סקי לילה. מוצאי שבת עושים סקי, יום ראשון עושים סקי. זה חיים, כאילו, זה חיים שאנחנו... כן. יום ראשון זה, כן. משפחה פשוטה, מתלמון. נחלים, לא ראה בחיים מטרו, או פתאום אנחנו יוצאים, גרים בעיר עם כל ה... או מוצאי שבת, יש סקי של מוצאי שבת. כן. היינו נוסעים כל הקבוצה של הישראלים שם, ביחד עם צ'ון שנשאר, עושים שם מלה ומלכה. משהו עם שירים. זה היה חוויה, חוויה מאוד מיוחדת. ובכל מזג אוויר, כל מזג אוויר, גם אם זה מינוס 20, מוצאי שבת. כאב לי הלב עליהם, הוא היה גורר אותם, הם היו פסוטים בסוף, אבל... עד 2 בלילה גולשים. כי שבת יוצאת מוקדם בחורף בעצם. שבת יוצאת ב5, אתה מכין את הבגדים. אתה מכין את הכל, הכל כבר מוכן באוטו. הבדלה ומתלבשים כבר באוטו. גדול. הוא אהב את זה מאוד, הוא אהב את זה, ועשה את זה טוב, וגם היה, כמו בכל דבר אחר, הוא גם היה מוביל. ילד בחור לא תמיד יודע להתבלט בחורות שלו. הוא היה בחור שלקח את זה באופן רציני, והאחים בעקבותיו. לא, אני טוב. אני חושבת שמה שאני הכי לוקחת ממעוז, אם אני עכשיו כבר אמרי גבוה, היה לו איזה איזון, איזה רוגע כזה. וכל פעם שגם היו מגיעים אלינו, אמרתי את זה בלוויה, ואמרתי את זה בשבעה, ואמרתי את זה בכל מקום, שתמיד אנשים היו מאוד מחמיאים לנו, על איך שאנחנו מגדלים את הילדים שלנו, איזה ילדים נוחים. ותמיד ידענו שזה מעוז. כי קצת יותר טמפרמנטים אחריו, והוא פשוט היה נורא נורא נוח לבריאות כזה. נורא שקול, ממש לא... לא מתרגש מדי מדברים, גם לא מאתגרים האלה, לא של הזרות בשמה, ולא של החזרה, הוא לא התבחין על זה. זאת אומרת, כן. אני חושבת שאולי זה נתן לו כלים אחר כך לימים, כשהיה צריך לצלוח אתגרים באמת גדולים. בצבא. אז חזרתם לארץ, ואז מה, תיכון איפה? עוד לא תיכון, לפני זה הוא לא היה לו... לא... רגע, חזרתם לארץ, כן. בעצם כיתה ה'. Hey. חזר... בסדר, אבל אפשר לדלג על זה, כי לא, זה... לא, אבל וו זין חט... בעצם היינו לקראת הבר מצווה שלו, והיה מאוד מאתגר, גם כן, בגלל כל המשפחה צריכה להגיע, זה כל ה... זאת אומרת, סבא שלי, עליו השלום, הגיע לבר מצווה. כן, כל החמולה כן. מאוד גדולה. למוחרת. ועשינו אז שיפוץ בבית, והוא למד לקרוא בעצם כשהוא יושב איתי בחוץ ליד הבגרים, או בבית של אחותי שגרנו שם, והוא הכין את הבר מצווה שלו, ועשה לנו גאווה גדולה מאוד, ממש התגענו בו ב... בעצם כשאתה מתחתן, או יש יום הולדת לילד, או ברית, אז אתה עדיין לא האירוע העיקרי, הילד, אני מדבר על הילד. כשיש בר מצווה, הוא האירוע, והוא עשה את זה טוב. ו... להיות האירוע. כן, להיות האירוע. והבר מצווה שלו הייתה נקודת מפנה, שם הוא התחיל להיות יותר עצמאי. ואז הוא בא לנו עם השיגעון הזה של חד אופן. היה לו כסף, והוא רצה לקנות חד אופן. והוא פשוט, לא יודע כמה פעמים הוא נפל אחורה קדימה. לא יודעת, אבל זה היה סמל המסחרי שלו, כי ככה הוא היה מתנייד גם בתוך היישוב, גם בישיבה, כשהוא בחר בהמשך, שנדבר עוד שנייה. זה לא רק לצורכי הופעה, כי... לא, ואז הוא הדביק את האחים שלו, וזה נהיה כבר הופעה, כי כבר... זה היה כלי התניידות שלו.
הוא היה נכנס עם זה, תחשוב, אתה עולה לטרמפ, שם את זה בבגאז'. כמו תיק, כאילו, עם התיק. זה יותר פשוט מאופניים. כן, והוא היה עומד עם זה ותופס טרמפים, כי הוא למד במצפה רמון, הוא התחליט ללכת למצפה רמון, זו החלטה שלו. מאוד נעלבתי, אגב. למה, רחוק מנימה? כי אני אומרת, אם יש משפחה נורמטיבית, למה אתה צריך פנימיה, ובטח כזה רחוק, זה מצפה רמון, אנחנו גרים על ההר בתלמון, כאילו. הלכת לבדוק מה עשית. הלכנו איתו לבדוק מה הוא בחר. אחרי שהוא כבר התחיל. אחרי שהוא התחיל. אמרנו, טוב, זה שלו, כאילו, אדם לומד איפה שליבו חפץ. הלכנו, וראינו שהוא פשוט נדלק על החופש. אני חושבת שיש שם החופש של תנאי מעבדה שלא קיימים במציאות, כאילו, אתה נותן ילד. הכוונה חופש, כאילו, המרחב הזה, זה לא, גם חופש של המסתר. זה גם המרחב הפיזי, שכאילו, אתה במדבר, על הצוק שם, והכל פרוס בפניך. אבל זה גם החופש הזה שהמסגרת החינוכית, המשנה החינוכית שלהם, זה האחריות של הילד. אז אני אומרת להם, אוקיי, נניח הוא לא עושה את המבחן, מה תעשו? אנחנו נדבר איתו. אוקיי, נעשה אסקלציה, מה יקרה אם תדברו איתו והוא לא עשה, לא עומד ביעדים? אנחנו נדבר איתו. ואז יום אחד גיליתי שהוא באמת לקח את זה רחוק מדי, הוא מטייל, הוא הולך לישון, ואת הבגרות הוא בוחר מתי מתאים לו לעשות. אני אומר, אצלי זה לא היה לשולחן האופציה הזאת, למשל, לא לגשת למתכונת. לא חשבתי שיש אפשרות כזאת, לא שקלתי אותה אפילו. ואז שאני שואלת אותו, איך הייתה המתכונת? אז הוא אומר לי, לא, בסוף לא ניגשתי. ואני אמרתי, מה זה מתכונת נראה לך? וככה הוא בחר איזה בגרויות לעשות, איזה לא, ובאמת הוא יצא משם בלי התעודה. בלי הדיפלומה הזו, כן, לא נראה לי שזה... כהורים זה בטח לא, זה מדהיג. בהחלט. לא, אבל גם יואב החליט ללכת בעקבותיו. אבל הבא אחריו, בא לשם, עשה 5 יחידות בכל דבר, היה גבאי, היה זה. מה הפער ביניהם? 8. חברים קרובים, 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 קרובים. הם היו זוג... ובכל זאת, מי שהעריץ את מי, זה הקטן, שהצליח בכל דבר שהוא נגע בו, וכאילו הסתכל מלמטה על האח הגדול המופלא שלו, שאנשים אוהבים אותו, שהוא מיוחד, שהוא עושה דברים אחרים, שהוא חושב אחרת, שכשכולם לומדים גמרא, הוא לומד מגדיר עופות, ואז הוא מסביר לך הכל על הנוף, ועל העופות ועל הצמחים. אני בכלל בראש שלי רואה את הילד מעסקי בנוף של המכתש מתחתיו, כאילו... כן, זה מדברי. הילד מקנדה פתאום ל... אבל זה לא משנה לו. זה לא, הוא אהב אותה בחוץ, את הטבע, תחבר לזה, הרבה פחות ללימודים ולמסגרת. סיים במצפה רמון, ו? סיים... הלך... קודם כל, שנייה, במצפה רמון חשוב להגיד, הרם שמקבל אותך, אני לא יודע מה מאזינים מכירים, רם זה רב מחנך, בעצם מלווה אותך 4 שנים. בניגוד לרוב המקומות שמחנכים מתחלפים כל שנה, שנתיים, שם זה ממש נהיה, אז מה, זה חיבור גם של... ממש. זה בחור צעיר, אתה יכול גם כאילו לא להסתדר, ואז אתה יכול לעבור אולי לכיתה השנייה, אבל בעיקרון... יש לזה את המלכודת הזאת, שאם כאילו נפלת, שלא התחברת אז... אבל המליצו לו ללכת לישיבה ברמת גן, לישיבה גבוהה ברמת גן, הוא התחיל שם, מיד אחרי הישיבה התיכונית. אגב, כל שנה נסענו לסקי, אני רוצה לראות לו את הזמן, כל שנה נסענו לסקי, אז בעצם הוא שמר על הכשירות הזאת. פעם אחת נסענו איתו כשהוא היה בכיתה י' או י' א', נסענו רק שנינו איתו, זוכרת? ואז אני זוכר שאמרתי לצורית, תקשיבי, זה השותף הכי טוב שלי לסקי. הוא פשוט היה... הוא גם שותף שלו לרכיבות אופניים, כי ילד רוכב בשטח. לא, השאלה שלי היה שלב שזה כבר היה השותף המאתגר מדי. זה אחר כך הגיע. אחר כך, זה הגיע, אבל בהמשך. בסוף, אתה יודע. החיים כן. לא נעשים צעירים. יש כוחות, כן. והוא כאילו מגיע ל... אז הוא הלך ללמוד ברמת גן. הלך ללמוד ברמת גן ו... אגב, איך זה עובד? הרי את אומרת שבלימודים לא תמיד היו בראש מעייניו. ופתאום ללכת ללמוד, לבחור ללכת ללמוד, להתיישב בשעות שלך, אין לך כבר... גם במצפה רמון כנראה לא היו יותר מדי עם פטיש על הראש, אבל בישיבה גבוהה או בישיבת הסדר... נכון, אם אתה לא תתמיד, אז פשוט תלך הביתה. כן, אז מה אתה עושה פה? אז מה זה מה שהוא עושה? תלך הביתה, תלך הביתה, ואז תתגייס. נכון? אז הוא לקראת סוף השנה, לא, האמת שזה מאוד מאוד מאתגר, זה מאוד טוב אני מה שנותנים להם בשיעור א' ברמת גן. בעיקרון רמת גן היא נחשבת לישיבה חסידית, יש לה הרבה רוח שהיא מביאה איתה חוץ מהלימוד הכבד, הליטאי. והרם של שיעור א', יש לו תוכנית תובענית מאוד. הרב אלגזי, הוא היה מורש השיבה, אבל אז הוא היה רוח. זה היה מאוד מאוד מאתגר גם למעוז, כי הוא טבע מהם המון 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 מאמץ. ומאור זה התחייב לזה בצורה חלקית, זאת אומרת כן ולא וזה, ולקראת סוף השנה הוא גם החליט שהוא נוסע לארצות הברית,
להדריך אופניים במחנה מושבה. להדריך, כאילו להיות מדריך אופניים במחנה מושבה. וכשהוא ניגש לרב רק לבקש את האישור, אתה צריך את זה בשביל חתימה, כדי שלא לא תצא מתוכנית של צהל, כדי לא להתגייס מדי. כי אתה כבר בעצם בדחיית שירות, נכון. אז אתה צריך אישור. אתה חייב אישור, אז הוא אמר לו, אני לא מאשר לך. אין מצב, כאילו זה לא רציני. הרב שפירה לא מאשר לצאת אין לחול. אין כזה דבר, אתה לא נוסע לחול, ובטח לא לחול, כזאת תקופה. אז הם נפרדו שם, נפרדו לשלום, ואהבה וערכה גדולה, אבל מוז המשיך אחרי זה. אבל בתקופה הזאת... אז הוא, הוא עשה את זה? כן. הוא יצא לשם. כן, הוא יצא לשם. אבל בתקופה הזאת, בשיעור א' הזה, אני עבדתי בתל אביב, הייתי בא ללמוד איתו או בערב או בבוקר, ונהניתי כל כך מהרגעים האלה. הישיבה הזו באמת ישיבה שמושכת, היא קוסמת. והתלהבתי מאוד מהמקום הזה. אמרתי לו, באמת שאמרתי לו הרבה מאוד פעמים בחיים שלו, אמרתי לו שאני מקנה בו. אמרתי לו שאני מקנה בו במצפה רמון. כי לנו בדור הזה של שנות ה-80 לא היה את המבחר הזה בישיבות תיכוניות. וגם לא בישיבות גבוהות. גם לא ראו אותך בישיבה התיכונית, אני חושבת. ככה אני זוכרת מהאולפנה. לא היה לך אנשים שממש ראו אותך, ידעו מה אתה עושה אחרי שסוגרים את הספר. נכון, זה היה יותר מפעל כזה. זה היה מפעל, ושם המורה שליווה אותו 4 שנים, הרב מחנך, ידע עליו הכל. היה בקשר איתו קרוב, ידע מהמעגלי חברים שלו, מה התחביבים שלו, מה הוא עושה, מה הוא אוהב, מה הוא מתקשה. זה מישהו שליווה אותו, מלווה אותו עד היום, עד הסוף, אמר. אז הוא חוזר ממושבה? היה בכם מושבה גם, אופניים, אנגלית, טיולים. תפור. בדיוק מה שהתפור עליו, ונרשם לישיבה הגבוהה בבני נצרים. לעוד שנתיים. שזו ישיבה אינטימית יותר, קטנה. כן. ומתורללת יותר. סליחה מה... היה לו שם חברים טובים מאוד, שהלכו שם, שהיו במצפה רמון איתו. יותר נישתית, זה הכוונה. לא, אני חושב. כן, יש שם פשוט... זה פחות אנשים, יותר חדשה. רמת גן זה ישיבה ותיקה, מלא תלמידים. אגב, יש שיגידו שהיא גם מתורללת בסוג מסוים, אבל... היא הלכת לכיוון החסידות. אז הוא הגיע לבני נצרים? כן. אוסף של אנשים מיוחדים. בני נצרים, גבול ישראל מצרים לא רחוק מכרם שלום, מעזה. נכון. ממש לא רחוק. הם טיילו שם המון. הם היו רוב הזמן על הדיונות. הם קיבלו גם איזה רכב בישיבה והתחילו לטייל איתו. אגב, לא סיפרנו, בגיל 16, אני יותר, נכון, דחפתי אותו לעשות רישיון על אופנוע. כי לילד יש אופנוע. רציתי לתהות, כאילו, הורה שדוחף את הילד שלו לעשות רישיון על אופנוע. לא, זה לא, זה בהחלט לא, אבל זה הסיבה שהילדים שלנו לא מרדו כל כך, כי כאילו, מה אתה יכול לעשות? לא, אני גיליתי פתאום, כשאני הייתי ילד, בגיל 16 יכולתי לעשות אופנוע על 50 סמ"ק. ופתאום גיליתי שהמדינה שינתה את החוק, שזה בגיל 16 אתה יכול לעשות 125 סמ"ק, שזה אופנוע שנוסע 120. ואמרתי, וואו, רגע, הילד חבל שהוא להתחיל לנהוג. עכשיו יש לנו 5 מקומות באוטו, ואתה צריך להתלבט על עוד רכב, אז פשוט תביא עוד אופנוע, וסגרת את הפינה. אז קנינו לו את האופנוע הזה, והוא למד עליו, אתה מקבל רישיון לקטנוע, אבל בעצם יכול לנהוג על אופנוע, ולא למדת. מבחינת, אתה עשית פה את הקורס... הכלי הוא שלמדת עליו, הוא מאוד קטן ומנוע לא יותר מדי חזק. וגם בלי הילוכים. ואתה עובר ל... אתה עובר לקלאץ' והילוכים ובריקס ברגל. וקנינו את האופנוע פה בתל אביב. הכל מאושר. הוא לא יכול לצאת מהחניה. הוא לא הצליח לצאת מהחניה. זה נראה כמו שמישהו ילמד על רכב אוטומט, ואז הוא יקנה רכב... זה יותר מזה. זה יותר מזה. זה שליטה אחרת, זה קלאץ' ביד, וזה רגל שמאל מעבירה הילוכים, רגל מי לוחץ על הבריקס. ואני עליתי רגע למשרד, והוא בינתיים בחניון של העבודה שלי, הוא עשה כמה סיבובים, וכשירדתי הוא כבר שלט על האופנוע מלא, ולמחרת נסענו לראש פינה. נעתי למשפחתי. עם האופנוע הזה. אז הוקסמתי מאוד מהיכולת לימוד שלו המהירה, וזה חשוב לציין את זה, כי זה משהו שליווה אותו בכל תחום בחיים. כשהוא רצה ללמוד משהו, הוא למד אותו לבד ומהר, והיה טוב בזה. אז כשהוא הגיע ל... אז בעצם לא היה לו רישיון אף פעם, כי הוא עשה רישיון לאופנוע, ולא עשה אחר כך. רק בסוף הצבא עשה רישיון לאופנוע. הצבא, על חשבון הצבא, עשה את הרישיון הבא, אבל... עכשיו, בני נצרים, טיילו המון, אבל גם למדו די. שם היה רב שהוא מאוד... הראש ישיבה מאוד התחבר אליו, והוא התחבר לראש ישיבה, ושם גם התגלה כישרון ציור שלו הפנומנלי. שעד אז לא התגלה? לא, אבל הוא פחות השתלם... אנחנו פחות הכרנו את זה. פשוט התחלנו לאסוף את זה בצורה מסודרת. זה יותר שרבוטים. זה לא ציור שהוא צייר עם צבעי שמן וכאן. זה יותר היה, ככה הוא הקשיב לשיעור. עיפרון ודף. אז קנינו לו פחם. מתלמדים סוגיה,
והוא מצייר את הסוגיה כמו קריקטורה, זאת אומרת, הוא יכול להבין את הלב של הסוגיה, ולהפוך את זה לקריקטורה, שאתה יכול להבין בתמונה אחת הסוגיה. והוא היה ממש טוב. האמת שלא עשינו עם זה מספיק פעם. בחייו לא מספיק התגשנו. כן עשינו, כן אלעד אסף לו את כל הציורים לאיזה גוגל. לא, הוא אסף את זה בעצמו. הוא אסף בעצמו, אני פשוט פיבלשתי את זה. מעניין, אז שם בבני נצרים זה כן מקום שפתאום מתיישב לו? ללמוד? כן, שם הוא יהיה כוכב גם. כאילו כוכב בנוכחות שלו. עליו שהוא כאילו יצטרף מאוחר. כן ולא. כאילו זה לא מאוד מחייב. בין השנתונים אין מרחק, זה משהו מאוד קטן. אבל גם אני חושבת שעד אז הוא לא היה הכוכב שהוא, עד שהוא הגיע לשם. כאילו משהו בביטחון העצמי שלו, בהכרה של החברה, אוהבים שסובבים אותו כל הזמן. משהו טוב קרה לו. זה כל הציורים. פשוט ממש העריצו אותו. אני רק אומר למאזינים שאתם מפסידים, כי אני רואה את הדברים. אנחנו נכון. תוך כדי בשידור חי. נשים לינק. אפשר, א', שתשלח לי לינק, ואפשר אפילו להוציא בודדים. אני אראה לך דוגמה סוגיות. וואו, זה הרבה ציורים שהם מעין גלופות כאלה. זה כן, הוא צייר מאז שהוא, גם המצפה רמון הוא צייר את הגלופה. יש חולצות... אני רואה אנשים מסתובבים עם הגלופות שהוא צייר, וגם בהמשך, כל פעם שהיה צריך להוציא חולצה עם גלופה לחתונה, לאירוע, לסיום, לכל דבר, אז תמיד צייר את הגלופות. הכל דבר שהוא צייר הוא אלא. שירבט דברים חכמים כאלה וקטנים לפעמים. אני מחפש אבל איזו סוגיה שתבין את מה שאני מתדבר. טוב, אז אחר כך, אנחנו נמשיך ונוסיף את זה אחר כך. יש פה המון, יש המון. מתי סוגיית הגיוס מתחילה להגיע? אפרופו סוגיה. אני חושבת שהוא התחיל לחשוב על זה כבר קודם, והוא גם גדל על האתוס בטח במצפה רמון, לא בבית שלנו, כן? לא יודע, לא יותר מדי בבית, אבל שם הוא גדל על האתוס הזה של... הוא רוצה, היה לו המון המון שעות בטרמפים. אז הוא רוצה להחכים, יא דרים. יא דרים, כן, דרים באנגלית. אז סוגיית הצבא מגיעה בשלב מסוים. מה התוכנית? באמת שאנחנו בבית שלנו אף פעם לא היינו פייטרים כאלה. זאת אומרת, לא... יש לה, אני מכיר משפחות, שכנים שלנו, בני דודים, שרוצים הכי קרבי, סרט מטכ"ל, רוצים להיות בגולני, אז בפלסר גולני, ותמיד להיות המובילים. ואצלנו בבית זה לא הייתה אווירה כזו. הוא כמעט החמיץ את יום הסיירות, הוא הגיע אליו כאילו לדעתי בהתלבטות כזה ברגע האחרון, וכמובן שהוא עבר אותו בהליכה בלי להתאמץ. אנשים עושים מאמץ לפני יום סיירות כזה. ברור, אנשים עושים קורסים. קורסים, מתאמנים, והוא... טוב, קודם כל הוא היה בכושר כי הוא רוכב על אופניים בשטח. אבל... והוא נעשה עם השנים בחור גבוה, גדול, הגבוה שלנו בבית. ופיזית הוא היה... באמת בא לו בקלות. אז הוא עבר את היום סיירות, וקיבל הפנאי לכיבוש מטכ"ל. כראוי להישגים שלו. כן. אז הוא עבר לגיבוש מטכ"ל. וגם את הגיבוש, הוא עבר תוך כדי הגיבוש, אנחנו יודעים על אנשים שנמצאים, וכשמנפים אותם, הם אומרים לנו, כן, כבר ניפו עכשיו, וניפו זה, והוא כמובן נשאר עד הסוף, בקלות. אממה, הוא לא... אגב, הוא כן, בקלות, הוא אמר בקלות? לא, אנחנו ראינו על... הוא אמר בקלות, לא, אני חושב לו גם קשה. לא, אחרי היום סיירות ראיתי אותו קרוע, כי אחרי היום סיירות זה היה בת מצווה של מעיין. כן. הגיע בערב, היה לו קשה לרכב על אחד אופן, כי הוא היה כבר אחרי מאמץ פיזי גדול. אבל צריך לתת הופעה, זה היה בת מצווה של בדודה שלו. אבל ששאלנו אותו, היה לך קשה לה? לא, כי תמיד לא, כאילו הוא לא היה מתרגש משום דבר במיוחד. כאילו היה יכול לסמוך מאוד, אבל להתרגש מאתגרים, לא זוכרת אותו מתרגש. טוב, אז הוא קיבל דובדבן, ומאז עוד ברגע זה בעצם התחיל הגלגל. אני התבאסתי שהוא קיבל דובדבן. אמרתי לו, אני לא מאמינה, אתה שרדת את 5 ימים האלה וקיבלת דובדבן? כאילו... איזה זלזול. לא, מה? אז הוא אמר לי, לא יודע, כי בראיון שאלו אותי מה אני רוצה. ואחרי שהוא מצליח את הכל בכזאת היקלות, אז שואלים אותו מה הוא רוצה, ואין לו שום דרייב, כאילו, אין לו בן אדם מנוע. הוא אומר, לא יודע, מה שצריך אותי מצידי שריון, כאילו, מה שצריך. אז קיבל דובדבן. אז הוא קיבל דובדבן. ואיך היה לו? פה מתחיל סיפור מצחיק. מדהים. הוא קיבל תאריך גיוס שהוא בישיבה, והוא רואה שהתאריך גיוס זה אוגוסט 19, אבל הוא רואה שזה 9 ימים. או יותר מזה, 3 שבועות. היי אב. ממש 9 ימים, כן, ממש... והוא חצי שנה לא הסתפר. והוא אמר, אני רוצה לבוא לבקום, ושהתמונה שלי בחוגר תהיה עם אפרו. תפתח את זה בינתיים. אז אמרתי לו, תקשיב, זה לא אמיתי, אתה מתגייס לצבא, תתחיל ברגל ימין. עכשיו, מהר לפני 3 שבועות, אתה מסתפר, אני לא מאמינה שאתה הולך... אבל הוא אכן... התעקש על זה, וכשהוא הגיע לשם, אמרו לו, יאללה, יאללה להסתפר.
הוא אמר להם, מה פתאום, המנהג שלנו הוא לא להסתפר בתשעת הימים. זה לא מנהג, זה דין. זה כן, דין? כן. אז לקחו אותו לרב, עשו לו מבחן צולב, והבן אדם, מה לעשות? מכיר וסוחב החומר, לא תתקיל אותו. אז הוא הגיע לטירונות עם אפרו. וככה הוא מצולם, וככה נראה צנפים עם... שנה לפני, היה לו עוד איזה גימיק מטומטם, שהוא לקח שרשרת של אופניים, לא שרשרת של נועלים, שרשרת שמניעים את האופניים, שרשרת כן, של... כן. וחיבר אותה לעצמו ליד, שאי אפשר לנתק אותה. עם חולת שרשרות. והוא הלך עם זה לטירונות צנחנים, ושם אמרו לו תוריד את זה, הוא אומר, אני לא יכול להוריד את זה. צריך חולץ, יש לכם חולץ? שרשרות? ואני אמרתי לו, מה? למה אתה עושה את זה? אז זה מה שהוא עשה. הרס"ר העמיד את כל 100 אנשים שיש שם בחטא, והגיע עם איזה טוקי, ונלחם עם זה, וכולם כאילו מתפוצצים משחוק בשקט. עם האפרו הזה. ואני אמרתי לו לפני זה, מה זה טירונות צנחנים? הם סתם, הם יעיפו אותך משם. וגם סתם אתה נכנס בפינות, למה? והוא פשוט עבר את זה. זה לא, אבל זה גם טירונות, אתה מגיע, כן. אתה רועד. הוא לא, ממש. זה פשוט, הכל היה לו כיף. הכל היה לו מצחיק. היה קטע שהוא חטף שבת פעם, בטירונות. והמפקדים, אחר כך המפקדים הגיעו לנו הביתה, בטירונות. גם לאיזה ביקור הם בית. הם באים כך. תמיד לבקר את המשפחה. הם אמרו לנו שהם לא הבינו, הם חשבו שהוא לא הבין שהוא בעונש. כי הם באו... כי לא היה לו הבאה של מישהו שהן מצטער. כאילו, מה זה נשאר שבת? למדתי במצפה רמון. של מישהו שכאילו, שעכשיו נתקע בשבת. אז הם המשיכו להגיד לו כל השבוע, אתה נשאר שבת. אולי הוא לא הבין, אולי הסימון עוד לא נפל. אתה נשאר שבת. הוא אומר, אני לא יודע, כל שבוע הם רודפים לך, אתה נשאר שבת, אתה נשאר שבת. כאילו, מה העניין? כאילו, הבנתי בפעם הראשונה. הוא לא התרגש מהאתגרים האלה. זה לא היה, זה לא... הוא לא ספר קצינים, הוא לא ספר מפקדים. הוא אמר תמיד את מה שדעתו, הוא לא סתם התחצף, אבל הוא אמר את דעתו בכל מקום. אמרו לנו את זה, כל הקצינים שבאו לבקר אותנו עכשיו, מכל השלבים שלו בצבא, אמרו לנו את זה, שהוא עמד על דעתו בצורה מאוד נחרצת בצבא. השירות שלהם רובו היה בתוך הקורונה, כי מהר מאוד אחרי... נכון, עם אוגוסט 19, תוך חצי שנה הגיעה הקורונה, תחילת 20. וזה היה באמצע המסלול דובדבן, והם לא יצאו הביתה המון זמן, והיו ממש כלואים שם בתוך, אבל הם התגבשו טוב מאוד, הצוות הזה. ואז מתחיל השירות מאוד אינטנסיבי, המון פעילויות, דובדבן פועלים בדרך כלל פעם ביום. אני חייבת להגיד שלוויית כזה ילד, שלא בייתו אותו בבית ונתנו לו לרכב על אופנוע בגיל 16, ושלא, אף פעם לא הכריחו אותו לעשות את הבגרויות, באף מסגרת הוא לא באמת נכנס. אז עכשיו להגיע לצבא זה חתירת אתגר. ובאתגר הזה הוא נכנס בקירות, והיה לו די, אני חושבת, אנחנו לא ראינו עליו את הקושי, אבל אני מבינה שהוא לא הצליח לפרוץ את מי שהוא היה, והוא יכול היה להיות. אז בהתחלה המפקדים לא אהבו אותו. זאת אומרת, הקושי פיזי לא היה לו. לא. וגם הנושא הזה של בית לא וזה לא ריגש אותו. מנטלית, לא מדי שבר אותו, אבל לא הכירו בו, ובקישורים שלו בהתחלה לקח זמן. עד שלא הגיע המפקד. כי הצבא הוא מסגרות, נכון, מאוד נכון. בטח שבדובדבן שם זה סופר מסגרת. אבל נכון, צורית, צודקת, היה שם איזה מפקד שהגיע רק בשנה השנייה וקלט אותו. מדהים, מפקד מדהים, באמת אישיות. ומאותו רגע השירות שלו הפך להיות למין שאיפה, הוא כל הזמן רצה להיות, או לחזור, היינו פעם אפילו באמצע חופשת סקי שנתנו לו לצאת מהצבא, והוא חזר באמצע כי היה צריך איזו פעילות והוא היה צריך להוביל אותה, אז... הייתה לו אחריות פתאום, כן, היה לו אכפת הרבה יותר. ראינו את הבגרות שלו בתוך הצבא. הוא גם התחתן באמצע הצבא. הוא גם עשה לנו הפתעה, הוא הכיר את הודיעה, ולא אמר לנו שום דבר, הוא אמר לנו ממש כבר כמה שבועות לפני האירוסים. לא, פגשנו אותה כבר לפני זה, כי ראינו שיש משהו, וביקשנו ממנו לפגוש אותה, והיא מהממת ומקסימה, ושמחנו איתו, אבל עם ההתחייבות שלו בחיים, לא דמיינתי שזה יבוא כל כך מהר, זה היה כמו מסעית 200 כמה שנכנסת, וכשהוא שאל אותנו יום אחד, הוא התקשר ואומר, אבא, עם איזה כרטיס אשראי כדאי לקנות את הבת? נתתי את הכרטיסי אשראי שלי בארנק. מה? כאילו, התחלתי לבכות. אני לא אמנתי למה שאני שומעת. אני צריך לקנות הבת היום, עם איזה כרטיס אני יכול לקנות? ככה כל דבר בחיים הוא עשה לנו במין הפתעה נונשלנטיות כזאת. כן, ברגע האמת, כאילו, עכשיו אני קונה את הבת. אז זה גם עדיין בתוך הקורונה, זאת אומרת, זה גם חתונת קורונה, גם צבא בקורונה, הוא בקושי יצא הביתה, בקושי יצא לראות את ארוסתו. הוא היה שם ממש בסד לחצים גבוה מאוד. גם היה לו איזו תקלה מבצעית עם הנשק שלו. תקלה מבצעית. כן, כמעט הדיחו אותו. יום אחד היא בלבלה אותו כל כך, כשהם היו אצלנו בשבת. אני לא יודע אותה לספר את זה, לא...
ואסור לספר שהוא... הוא שכח את הנשק. שהוא שכח את הנשק לרגע. לקח זמן, כשהוא חזר לקחת בסדר. את הנשק... בסדר, כולם שוכחים נשק. כשהוא חזר לקחת את הנשק, היו שם כמה דקות אחרי ילדים שהביאו את זה לרכב סיור. זאת אומרת, זה, לא, זה לשכוח אותו ביישוב שכולם על הקצה, כן? אז זה לא לקח הרבה זמן עד שזה הגיע לרכב סיור, ומשם התחילו את הבירורים, ואז כשהוא חזר זה כבר היה... כבר הנשק לא נמצא, כבר בלגן. כן, זה כבר בלגן, וכבר שקלו להשעות אותו, כאילו... בגלל החתונה הם ויתרו לו. כן, ונורא שמחנו כי בדיעבד... מפקד היחידה מאוד אהב אותו, לקח אותו לשיחה, והוא הבין שזה באמת תקלה חד פעמית, ותקלה של בלבול. רומנטי. וויתרו לו. והמשיכו, הוא היה לוחם, והם נכנסו לקבע. הוא נהנה, שזה משהו עבודות רוסר. והוא לא סיפר כלום. אני מאוד סקרן, והוא לא סיפר... אגב, הוא עשה גם פעילויות, אם אתם יודעים, באזור שלכם. כן, בוודאי. שהיה כאלה ביקורים. בדיעבד הוא מסיפר לנו דברים שהם ממש... הוא הקפיצו אותו פעם באמצע שבת לאיזה משהו, אנחנו גרים בתלמון, הקפיצו אותו לאיזה פעילות שמתחילה בנחליאל. שזה שנייה וחצי, כן. היה לו משהו מעניין שהצוות שלו אמר לנו, הצוות מגיע מכל מיני מקומות בארץ, הרוב מאזור, מהפריפריה, והם לא הכירו את המקומות שהם נמצאים בהם. זאת אומרת, אומרים להם, תגיעו לכפר קובר. הם יודעים את הכפר, הם יודעים את מי מחפשים בכפר, הם לא יודעים מה יש מסביב. אז הוא היה עושה להם סדרת שטח, סקירת שטח בה. איפה אתם נמצאים? כאילו איזה יישובים יהודיים? מתי נכנסנו לפה? מה, איזה ישיבות יש פה? מה האתגרים הגיאוגרפיים? איזה נחלים זורמים פה? עשה להם סקירות שטח על כל מקום כזה. טוב, הבנו שהוא היה טיפוס של שטח. לא, הוא היה נווט. גם לימים הוא נהיה נווט, ומגיל מאוד צעיר זיהינו... מה, כתפקיד ביחידה? כן. כן, הוא נקרא מוביל טור, זה נקרא. ולימי, אבל אני, אם נחזור בזמן אחורה, אני אין לי את זה כל כך, ולילד יש מלא. אז פשוט אני הייתי מיד משחררת לו, ואם כשהוא לא נמצא, אז למעוז. הייתי מגיעה לכל מיני פארקים. אתה מקבל מפה כזאת של מה יש בפארק, או אתה נכנס לקניון, איך נראה הקניון, אני תמיד הייתי מגליצה ישר על הילד הקטן של ידי, וסומכת עליו ב-100%. כי יש לו את זה, כי הוא מבין. הוא ממשיך לקבע? בדובדבן כולם עושים קבע. אוטומטית, זהו. אתה חייב לעשות מקים, אתה חייב לעשות קבע. לא קשור לפיקוד ודברים כאלה. הציעו לו פיקוד כמה פעמים, הם לא רצו אף אחד בצוות שם. חוץ משלושה, מתוך 20 ומשהו, אף אחד לא יצא לקצונה, הם לא רצו. הם רצו מאוד להיות, וזה הוכיח את עצמו, כי הם היו צוות מאוד חזק, מאוד מגובש, וגם במילואים התגייסו ביחד. אותו צוות אורגני המשיך למילואים, והקצינים, חלק מהקצינים, חזרו לשרת. הגיעו אליהם. עכשיו במלחמה היו איתם. 6 באוקטובר, דווקא אני הולך לשם. כל המועד. רגע, לא, אני חושב ששנייה, לפני זה, הוא משתחרר בקיץ. ובקיץ של 2022. בקיץ לפני שנה וחצי. כן, ובעצם אז הם מתחילים לממש את חיי הנישואים שלהם. הם לא היו ביחד. והם חרשו את הארץ שנה, הם טיילו המון. טיילו המון המון המון, הוא ואשתו. בשנה הזאת הוא החליט ללמוד עוד פעם בישיבה. בישיבה סמוכה לבית, ואז הוא מטייל ולומד בקרמל, ברעותה. הם גרו בסוסיה, ליד סוסיה, נכון? היא מדריכה טיולים, שעשתה את השירות שלה בסוסיה בהדרכת טיולים, ונשארה לרכז שם את הטיולים, אז זה גם היה נוח להם, וההורים שלה גרים קרוב, אז הוא התחתן גם עם אישה שמבינה את הנפש שלו, את הטיולים, את הרוחב של ה... זה התחום העניין שלו. זהו, בשנה הזו אנחנו פחות היינו קרובים אליהם, כי הם היו כבר זוג נשוי, רגרים רחוק, הם חיים משלהם. אנחנו היינו עסוקים בזה, מיזם משפחתי שלנו שלא היה בארץ בכלל. וכשחזרנו בעצם לחיים שלנו, כבר הודיעו לנו שהם בהיריון, וצריכה להיוולד בת. חושת הסקי שלנו. ונולדה נכדה, נולדה להם בת, בדיוק ביום הולדת שלי. יוטט ואלול. אוי, איזה מתנה. כן, גיל הייתי בן 50, זה היה לי מתנת יום הולדת 50. זהו, מתחילה תקופת החגים. בראש השנה, לא, ביום כיפור הוא התנדב להיות באום דראג', היה חסר שם עניין, והוא גם היה חזן מוסף. ומדי פעם השמר שם היה שם. כן. ואז בסוכות הגענו אליהם, לגבעת חנה, לסוסיה. הם היו אצלנו פעם אחרונה, היינו כל המשפחה. לא, הם הגיעו אלינו לסוכות, אבל אנחנו נסענו אליהם בחול המועד. ובאתי עם אופניים, והוא סיפר לי שהוא בנה סינגל. בגבעת חנן יש איזה יער קטן. גבעת חנן זה סוסיה. זה סוסיה בחוץ. זה קרוונים נוספים. מוניציפלית הם חלק מסוסיה. שכונה נלווית של סוסיה. אוקיי. מעבר לכביש אבל.
והוא בנה בידיים שלו סינגל של אופניים, ממש עם מעדר ומגרפה. נראה לי אנשים לא יודעים מה זה אומר לבנות סינגל, אז תגיד כמה מילים. זה שביל לאופניים בתוך שטח, ביער, עם סיבובים מיוחדים, בין עצים. הסיבובים מאוד משנים, הזווית שאתה עושה את הסיבוב. מבחינת רמת הסינגל, כאילו. כן. הוא עשה סינגל. איפה אתה ממקם את הסיבוב? איך אתה בונה? כיף מאוד, קצר, אבל כיפי מאוד, וזכיתי לרכב איתו, זאת אומרת, הוא היה לפניי, אני אחריו. הוא אמר לי, את באה? ואמרתי, וואי, כפו עכשיו, אני אעשה, יש לי את כל החיים, מה עכשיו אני בלחץ על ה... וזו הייתה הרכיבה האחרונה שלי איתו, ובשמחת תורה הם היו... בבית, בקרוון. פעם ראשונה, אחרי שנולדה הילדה. הם נמצאים המון אצל ההורים שלה, ונמצאים שם גם בתחילת החגים, באים אלינו לאיזה ביקור נימוסים של סוכות, ומתחילים את החיים, הם היו לבד בקרוון בשמחת תורה, סוף סוף, זוג עם תינוקת, מתחילים את החיים. כן, וזה גם ממש, ואז אמור להגיע אחרי החגים בעצם. כן, ובונים על אחרי החגים. היה לו המון תוכניות. היה לו המון תוכניות. היה לכולנו הרבה תוכניות לאחרי החגים, ולגדל את הילדה המאממת הקטנה שלהם. תנה. והוא רצה, אז הוא התחיל לדבר איתי בסוכות על העסק של האופניים, וכבר התחלנו לתכנן על המיתוג. חיפשנו איזה שם שיתאים לאזור ול... אני חושבת שהוא ירה לכל הכיוונים, הוא גם הספיק להתמיין לעוד דברים, תפקידים, הוא חשב על הרבה, על כל מיני אפשרויות בחייו. זהו, שמחת תורה, אנחנו היינו בתלמון, הבן שלנו עידו, היה צריך לקרוא בתורה את את העליות הכי מיוחדות בסוף, של חתן תורה, חתן בראשית. ותוך כדי זה מתחילים הטלפונים. יש כל הטלפון שלו רוטט, כל הזה, אנחנו מבינים שמשהו גדול קורה. ואז הבנו שגם... אז הוא קפץ מהבית כנסת עידו. אמרנו עם עידו, שהוא בקורס קצינים. הוא בן 21. עכשיו, הוא מקפיצים אותו, אין לי ספק שמעוז בפנים, כאילו מעוז כבר... זהו, במוצא שבת... גייסו אותו ומסתבר שאכן גייסו את היחידת מילואים הראשונה שהגיעה ממש לשטח. אולי עם נשק בבית. כי הוא אזרח. כן, אז הם קפצו לאוגדה, אספו נשקים, ובערב, שעה 5-6 בערב הם כבר נלחמים. איפה? הם התחילו בקיבוץ סעד, מפלסים, ובסוף היו בנחל עוז. כבשו את נחל עוז. הם היו צריכים לכבוש את נחל עוז חזרה, ולפנות בזכות. למחורת, זה כבר היה נראה לי יום ראשון. כן, הם היו צריכים, היה להם ממש קרב של פינוי גופות תחת אש. היה לו משהו שם, לדעתי שם הוא התבגר מאוד, הוא ראה שם המאות. סיפר לנו חבר עכשיו, בדיעבד, אחרי, שכשהם נכנסו, אמרו להם, תקשיבו, זה חתיכת אתגר, כאילו מוציאים עכשיו המון גופות, וגם בכל מיני מצבים, אי אפשר דמיין עכשיו מה שהם רואים. ובשביל לא לחוות את החוויה בעומק, אז אמרו להם, טוב, ההדרכה שלכם זה לא להסתכל להם בעיניים לגופות, לא להתחיל להיקשר אליהם, כי זה נורא, והיום פשוט לעשות את הדברים כמה שאפשר טכני. אוקיי? ואחרי שהם הוציאו את הגופות, אז מעוז ישב לשיחה עם הבחור הזה שהיה בן זוג שלו, ואמר לו, אני מתוך כבוד אליהם, הסתכלתי להם בעיניים, ונסעתי אותם במלוא הכבוד, ונראה לי שמשהו לא טוב קרה. היה גם איזה חייל שהוא ראה ששם לעצמו, גופה, שהוא ראה שהוא שם לעצמו חוסם עורקים. אז הוא ניסה להשיג את השם שלו כדי להגיד למשפחה שלו שתדעו שהוא נלחם. הוא נלחם על חייו, כן. שהוא ראה את זה. הוא לא הסתכל, למרות שאמרו להם, חבר'ה, תתעלמו מהפרצופים, הוא לא יכל להפוך את זה לטכני. לא יכול היה להפוך, הוא גם אף פעם לא עשה מה שאמרו לו. אבל נראה לי שבשבילו זה פעם ראשונה בחיים שהוא נפגש עם מוות כל כך קרוב. אני חושב שהרבה אנשים, קודם כל ודאי שזה משהו שאף אחד לא נתקל בו, כל מה שקרה שם. הרבה מאוד אנשים זה הפעם הראשונה שהם נתקלו באירוע מסוג הזה. או דיברתם איתו על זה? פגשתם אותו? אנחנו ראינו שמשהו קרה לו, אפילו פיזית, משהו בעיניים שלו, כאילו, אני לא יכולה להסביר את זה. כולנו ראינו, וגם אשתו ראתה, והיא הראתה לו תמונה, והיא אמרה לו, תסתכל רגע. העיניים שלו היו נפולות. כאילו משהו קרה לך. מה עובר עליך? זה נחל עוז? אז הוא אמר לה, לא יודע, אני חושב שדווקא אני מתמודד עם זה. אני חושבת שעצם הלוחמה גם הייתה רפואה, כאילו, איזשהו מרפא. אבל אתה שואל אם פגשנו אותו? אנחנו פגשנו אותו בכל הזדמנות שהייתה? כל פעם שהוא יצא. הרי זה התחיל, היה את הימים הראשונים של טיהור העוטף, נקרא לזה. ואז איזה שלושה שבועות של המתנה אימונים, מן הסתם. שהם היו באיזה יישוב במרכז הארץ מקסים, שהתושבים שם פשוט חיבקו אותם, הכילו אותם. הם היו בתוך בית ספר, מבנה של בית ספר, ואנשים לקחו אותם למקלחות, והרעיפו אליהם. היינו שם עשרות פעמים, לא יודעת כמה. לא, עשרות, אבל... הגענו המון, המון, המון. אחרי העבודה הייתי נוסע לשם. ואני הייתי מצטרפת אליו, והיינו נוסעים המון פעמים. פעם בכל מיני הרכבים של האחים שמצטרפים אליהם. עכשיו רגע, בזמן הזה יש עוד אחים
עוד אח שאיפה הוא נמצא כרגע? גם בעזה. שהוא בקורס קצינים, אבל לא בעזה. אז, בימים האלה. הוא היה אז בבת אחד. אה, האמת שהוא... לא, אבל בימים הראשונים הוא גם היה, עידו היה בזה. הם היו ב... זה תקומה. מושב ליד... כן, תקומה. תקומה קוראים. כן, כן, הם ישבו שם ויצאו לפעילויות. הם ליוו את הצוותים הטכניים שהתחילו לפנות רכבים, התחילו להחזיר את הבזק, להחזיר מצלמות, הם ליוו אותם ביטחונית. ואז מתחיל התמרון? אז ראינו כבר איך הם נערכים לתמרון, כי בגלל שהיינו שם המון, אז ביקרנו אותם באימונים שהם עשו בשטח. כאילו, היה להם אימונים שהם נסו לצהלים, היו לוקחים אותם בבוקר לצהלים. וחוזרים לאותו בסיסם. אבל היה להם גם אימונים שם, במתשעות של הקיבוצים. וראינו את זה, והצוות הזה של דובדבן שסיפרתי לך עליו, הוא צוות שהמשיך, והם קיבלו מפקץ חדש, והתחברו אליו מאוד, והתחילו להתאמן ביחד, ואז התמרון נכנסים ראשונים, היו בלילה הראשון שנכנסו. היה שמה 3 שבועות, יצאו לאשקלון, להתרעננות, פגשנו אותו על שפת הים. מיד הגענו. כן, איך ששמענו שהוא יוצא, באנו עם כל המשפחה. וגם אשתו, ותינוקת. זה הפעם הראשונה. 5-5-1. ונהננו איתו מאוד, והוא סיפר, אז הוא כבר יצא עם אווירה של, וואו, זה כיף. יש לנו אפילו אני גם נורא דאגתי לו, לא נתתי לילד להוריד נעליים כשהוא חוזר בערב עם האופנוע. אמרתי לו, תקשיב, הוא לא מוריד נעליים, הוא לא מתקלח, הוא לא אוכל טוב. בוא נזדהה. בוא נזדהה איתו, מתעצבן עליי. אבל אהבתי ש... לא הרשיתי לילד להוריד נעליים. לא, אני לא הורדתי נעליים מלא. אבל הוא מגיע וישר איזה, רגע, שנייה, לאות הזדהות, תחשוב על זה שכשאני מוריד את הנעליים, הוא לא יכול להוריד את הנעליים. אנחנו מאוד הזדהינו, ואז כשהוא יצא והתחבקנו והתרגשתי וזה, הוא אומר לי, אמא, את מדי מגזימה ומדי דואגת. אז אמרתי לו, ומה אחת, הם 3 שבועות מנקים? הוא אמר לי, תקשיבי, איזה כיפים. אונרא מפנקת אותם עם קמח, חומוס, קפה, הכי טוב. תקשיבי, הקפה שם הסוף. עשינו פיתות, לקחנו את הקמח, לקחנו מחוות, הפכנו אותה, עשינו ממנה... סאג' סאג' כזה. Okay. עשינו, לקחנו חומוס, בישלנו, טחנו, הוספנו טחינה מעולה, פצצה. היה לנו שם חומוס ופיתות. פצצה, הוא כל הזמן מנסה לשכנע אותי. אימא, איזה כן, בא לי כבר גם להיכנס. יש לנו הקלטה שלו, אולי אני תוסיף את זה לפודקאסט, שהוא אומר, חבר'ה, תבואו לפה, ממש כיף פה, אנחנו נהנים מכל רגע, זה לא מפחיד. הוא היה לוחם טוב, אז הוא גם ידע לשמור על עצמו. הוא היה עם ציוד, דיברו על זה המון המון בלוויה ובשיבה, שהיה לו את התיק הכי כבד בצוות, כי הוא לקח דברים בשביל כולם. הוא לקח איתו תמיד תנ"ך, והוא לקח איתו עוד מים, ועוד תחמושת, ועוד, הוא גם היה יוצא עם שלל, תמיד אסף מתוך הבתים כל מיני שלל. הוא הביא לאחיות שלו קליפס ומפות שיש להם בכל בית. מפה של ארץ ישראל. מפה של ארץ ישראל כולה. כן. אז הוא הביא את זה. לא של תלמון... וכל כניסה, פעם אחת הוא יצא, הוא יצא ביום הולדת שלו, הוא יצא ופגשנו אותו, והוא מאוד מאוד השתעל, ממש... אין פעם שלא פגשנו אותו. כן. בפעם לקחנו אותו הביתה. כן. אבל הוא השתעל חזק, ואמרנו לו, מה עוד, תלך לרופא. אז הוא אמר, אם אני אלך לרופא, יתנו לי גימלים, ואני רוצה לחזור לצוות שלי. ובאמת הוא חזר, ואז הוא יצא עוד הפעם. בפעם האחרונה שהוא יצא, הוא היה צריך לחזור ביום שישי, ופתאום אמרו לו, אתה צריך לעבור איזה הסמכה לרחפן. אז כאילו נשאר עד אמצע שבת. אז נסעתי מהר לבילו, לפגוש אותו. יום שישי. ביום שישי. אני יום לא שישי. נסעתי בפעם הזאת. והוא יצא החוצה, שם הוא גם הצליח להשיג איזה נשק צלפים לצוות שלו. תסביר גם על זה. כן. לא היה לו, הוא היה צלף של הצוות, אבל לא היה לו הסמכה לכל הנשקים. אז הם קיבלו איזה, הוא ראה שמישהו מחזיר נשק צלפים, והוא אמר, אם יחזירו את זה, אני לא אתן לך, אז הוא עשה החלפת חתימות. הוא עבר קורס צלפים, אבל לא אבל... על הנשק הספציפי הזה, ולכן הוא עשה עברת חתימות. ודיבר על זה עם המפקס שלו וניסה לבקש אישור שיחפו עליו. גם המפה, המפה היה בעניין, אמר לו, אם אתה מביא את הנשק... טוב, אם אתה מביא את זה, אנחנו ננסה לסדר את זה. אז זה היה להם נשק צלפים. זה היה להם נשק מעולה. שזה עליו. ואז אני פוגש אותו שם בבילו, ואנחנו יושבים לאכול שווארמה, והוא מספר לי את זה, והוא אומר לי, אני אומר לו, אתה יודע לראות בנשק? אז הוא אומר, לא, אבל התחלנו לפתוח באינטרנט, פתחנו את ה... התחלנו ללמוד על... כמו שאני חושב... כמו אופנוע. מפרץ טכני. וככה הוא למד לראות על הנשק הזה, ונכנס לעזה. זה היה ביום שישי, עשיתי לו, אני אפילו לא חיבקתי אותו, כאילו, שלום, אז ניפגש עוד שבוע, כי זה היה פעילות קצרה. וגם, הוא אמר לנו שזה אחת הפעילויות האחרונות, שכבר כן. יש את כל השמועות על זה שהם עומדים לסיים. זהו, שזה נגמר. באמת זה מיד נגמר אחר כך. יום שלישי, בפעילות בתוך ג'באליה, פעילות רגילה, בתוך מגנן, הם הלכו לאיזשהו איתור להרים עמדת תצפית. זה ממש הפעילות השגרתית בפנים. הוא אמר לי, אני לא רואה אויב, אמא, את נורא דואגת, אבל אנחנו לא רואים, אני ממוגן. אלעד עזר להם במשך כל הימים האחרונים,
להתגייס, להשתפצר עם הציוד הכי הכי עדכני שהיה, כי מצאנו איזה תורם שגם הוא פיינינגשטיין, בארצות הברית, ואז הקשר הרגשי גרם לו להוציא את הארנק. קנינו להם קסדות, וקנינו להם תיקים, וקנינו להם כפפות, ונעליים. הוא תרם להכל, האדם הצדיק הזה, להכל, אבל... לכל הצוות הזה. אבל גם לצוות. היינו מאוד מעורבים ממה שקורה שם, ידענו גם איפה הם... אלעד ואני נסענו יותר מפעם אחת לעשות את ה... אלעד פתח את הפייבוקס של הצוות, ואנחנו הלכנו לעשות קניות ולשלוח את זה עם מי שנכנס פנימה, דרך הבסיס. ואז יום שלישי? יום שלישי אנחנו יודעים כבר אחרי, זאת אומרת, תוך כדי לא ידענו, אבל אחרי אנחנו כבר יודעים שבבוקר הגיע אליהם איזשהו צוות של מומחי תצפיות. הם היו צריכים להקים תצפית כדי לתפוס. היה שם איזה אירוע שאני קצת כועס עליו, לא בגלל האירוע האסון שלנו, אלא בגלל ההתנהלות של הצבא, שהם ניסו למשוך אויב. במקום להגיד זה אויב, הם ניסו לראות את האויב בעיניי ולמשוך אותו. הם עשו עמדת תצפית קרובה יותר, לאיפה מקום שהם ידעו שיש שם, שאמורים להגיע לשם המחבלים, לקחת תספוקת. זה כאילו זה ציר, זה שולט על איזה ציר, זה בית גבוה ששולט על איזשהו ציר. אז מגיעים לשם צוות של מ"פ, בלי פלוגה זה נקרא, זה חפק של מ"פ, שיש לו מומחים, כאילו צוות של תצפיות. הם הקימו תצפית באיזה בית, זה תצפית שזה עושים חור בקיר, קוראים לזה אלמנת קש, ומנסים לפגוע באויב. והוא זה היה... חרך לא גדול, זה חרך של... כן, 40 על 40. כן, שהנשק... 90 על 40. והוא היה בקומה למטה בכלל. אז שנייה, אני אגיד על זה, שכבר סיפרנו לך שהוא היה הנווט של הצוות. אמרנו שהוא מוביל טור, ועכשיו אני אומרת לך שהוא גם הצלף. הוא פשוט באמת עבר קורס צלפים, והביא להם נשק שהוא יודע לתפעל אותו, למרות שהם עשו עליו שמירות. אז הוא סיים את השמירה בעמדת הצלפים, והוא גם עכשיו עבר הסמכה על רחפנים, והוא עולה לגג למקום שהוא לא יצא, הוא פשוט הגדיל ראש והיה בכל נקודה שבה היה צריך. והוא, בגלל שהיה לו הסמכה על רחפנים, והוא מבין בזה בטכנולוגיה, וזה מדבר אליו, אז הוא גם עלה לגג לנקודת התצפית הזאת, שממנה לא שב, של אותו חרך ירי. אז בכל הסיפור חיים הזה שסיפרנו, למעוז הייתה השפעה על אנשים, הייתה לו השפעה על הסביבה תמיד. ואפשר לראות שגם בארבע שעות האחרונות של החיים שלו, הייתה לו השפעה על ארבעה אנשים האלה של הצוות הזה, כי הם באו אליהם, הם היו בשבעה כמעט כל יום. וגם אחרי הם מגיעים אלינו. הם היו איתו ארבע שעות, והוא השפיע עליהם, והבחור ששכב בעמדה, איפה שמעוז עלה, מעוז עלה לגג, כדי לראות משהו, כדי להבין יותר טוב, כדי איך לכוון את הנשק צלפים למטה. אז הוא עלה לגג, והוא ראה בחור שוכר. גם להתאים את תמונת הרחפן. כן, כדי להתאים את מה שהוא רואה. כאילו עזר להם. והוא ראה מישהו שוכב, כאילו, הוא דיבר עם מישהו שוכב על הנשק, והוא אמר לו, תן לי רגע לראות. אז הוא כאילו נתן לו להיכנס בכוונות שלו, הוא נשכב גם. ואז אותו בחור שואל אותו, יש לך את הבת, אתה נשוי? אז מעוז אמר לו כן, ואז הוא חטף את ה... ואז צלף הוריד אותו בעצם. מכדור צלף אחד. כן, צלף אחד לתוך הוא חור. היה עם, הוא היה עם אפוד, הוא היה עם כסדה. כן, לשנייה בודדת. שם. זה כאילו נסיבות שבאמת אתה אומר. הוא נמצא בתוך הירח ירי, הוא עם אפוד וכסדה, הוא עושה את כל מה ש... זה מקצוען. זה כדור עם מקצוען, כן. ואז מה שזה אומר, שגם בארבע שעות האחרונות של החיים שלו, וגם בשנייה האחרונה של החיים שלו, הוא השפיע על בן אדם. למה? כי אותו בחור היה אצלנו בשבעה, הוא בן 30, מילואימניק, והוא אמר לנו שהוא החליט בעקבות האירוע הזה להקים משפחה. זאת אומרת, מעוז אמר לו, כן, אני נשוי, וזהו, בעצם פה נגמרו ה... זה לקחת את המשפט במותו ציווה, זה במותו, זה ממש... ממש ככה, והבחור הזה ממש, הוא אפילו היה לי תחושה שהוא מרגיש את הרגשות אשמה, כי הוא היה צריך להיות בעמדה הזו. אבל אנחנו חיבקנו אותו ככה ונתנו להרגיש שאנחנו לא שם, שאנחנו בכלל לא כעסים על הצבא ולא כעסים על מה שקרה. יש לנו אובדן עצום שאי אפשר לתפוס אותו. האובדן הוא עצום עם כל הסיפור חיים הזה, אתם מבינים עד כמה. אבל עדיין אנחנו מקבלים את ה... לא, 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 כאילו, לא... לא משלימים. לא משלימים, אבל מקבלים את זה. ממש קשה להבין יום אחד שאין לך... שילד שאתה גידלת... זהו, אמרתי, אתם חודש וחצי אחרי, אבל זה כלום. זה כלום, זה שום דבר. ילד שהוא חלק ממך, גם חלק מהשגרה שלנו, אבל עוד לפני השגרה שלנו, אני הריתי, ענקתי, ילדתי, גידלתי בכל תחנות החיים. אני לא יכול היום אחד שיבוא ויגיד לי, אין לך ילד. כאילו, זה לא אפשרי. אני לא יכולה להיפרד. תראה, חודש וחצי זו תקופה שלא פגשנו אותו הרבה פעמים בחיים. מחנה מושבה. כן, היינו שלושה חודשים בצרפת בחורף. לא ראינו אותו.
אז קורה, אז אנחנו עדיין חושבים שהוא, כאילו, בתת מודע שלנו, אנחנו עדיין חושבים שזה, אוקיי, הוא יגיע. עדיין לא מעכלים. והמודע אבל נמצא שם גם. המודע בוודאי נמצא, אנחנו פה מדברים איתך, אנחנו יודעים בדיוק איפה אנחנו. אנחנו נפרד ממנו מהגופה. נשקתי גופה קרה. נתנו לנו הזדמנות לראות את הפרצוף שלו. זה השכל מבין, והלב לא יכול לקבל. יש לו עוד אח עכשיו שנלחם? אז הוציאו אח אחד מעזה את עידו, שאמרנו שהוא מסיים קורס קצינים. שזה אירוע, תוך כדי עידו היה בתוך עזה, כשקראתי שזה קרה? כן, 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 ממש אפילו באותו אזור. זה אירוע מורכב מאוד. כי זה לחלץ אותו החוצה. הוציאו אותו מתוך בית בקרב. ובלי להגיד לו למה מוציא? לא, אמרו לו צא רגע החוצה, הוא חשב שקרה משהו למפה. אבל המפה קרה לו. המפה קרה לו. לא, אמרו לו תצא החוצה, המפה. ואז הוא לא שמע שהמפה רוצה. הוא חשב שיש משהו עם המפה. כן, הוא יצא החוצה עם כדור בקנה. עם רימונים בווסט. בקרב בעזה. בקרב בעזה. יום לפני יש לנו את תיעוד של עידו. וואו. כן, שכחתי את זה. יום לפני, ביום שני עידו קורא בתורה. זהו, זה... 18 שעות לפני. באותו זמן זה היה... למעוז לא ראה את זה כי אין לו טלפון כל התקופה הזאת, אנחנו לא יכולים לדבר איתו. את פרסמת את זה אז? אני שלחתי. כן, זהו. זה תפס, אני אבירה לי. גם אני. ו-18 שעות אחרי זה, האסון שלנו. וזה לא רחוק. לא, ממש באותו אזור. ממש באותו אזור. ג'באליה. שניהם בג'באליה היו. הם לא ידעו אחד על השני. לא, הם כן ידעו אחד על השני. עידו כל הזמן ניסה... לא, לא בדיוק, אבל עידו כל הזמן ניסה ליצור קשר איתו. כן, זה סוג הזה של אתגר, אני מעריך. שתי אוגדות, שתי אוגדות אחרות. עידו היה שייך לאוגדה 162, ומעוז ב-198. הם לא היו באותה אוגדה. אבל האירוע, איך מודיעים לכולם, זה אירוע ששווה פודקאסט בפני עצמו, כי צורית בבית, צריך להודיע לאישה, לאלמנה, כאילו, צריך להודיע אצלה, צריך להודיע לאמא, צריך להודיע לאבא. אני בעבודה בתל אביב, צורית בבית עם בת אחת שלנו, ועוד בן. שהגיעו בהמשך היום, לא הגיעו בבשורה. יש לנו... ילדה שלומדת באולפנת רגבים ברמת הגולן, ילד במצפה רמון, ואת כולם אני רוצה לחבק עכשיו. כן, וזה 3 שעות נסיעה, לכל כאילו, לכל אחד מהם, גם לעידו. את עידו הביאו בג'יפ מתוך עזה. הג'יפ שחצה איתו את הגבל, נסע הביתה. נסע הביתה, הוא הגיע הביתה עם אבק של עזה, עם ברכיות. הוא נכנס עם האפוד, אמרתי לו, לא יכולת לקרוא בדרך? אני פרקתי לו את הנשק. את האפוד, הוא היה כל כך נסער, הוא פשוט לא... לא הוריד את האפוד. זה לא בראש. עידו תמיד העריץ בהגזמה את מעוז. מעוז באמת היה אדם שהיה אגדה בחייו. אני לא חושבת שלאורך כל החיים, אבל בטח בשלבים האחרונים אני נהניתי לשמוע את המפה שאומר, לא, ברור שמעוז היה מוביל בכל המדדים, כאילו הוא היה בולט בכל דבר. אני יודעת שהוא היה בולט, אבל לא ידעתי שהוא היה כזה כוכב. ובאמת הוא היה... עידו ידע את זה, עידו. אדם מאוד מאוד... תמיד הוא היה... כל השנים האחרונות שלו היה... היו אוהבים וחברים סביבו. היה מגיע כל הזמן היו לו חברים בשבתות, אנשים שקופצים אלינו, אנחנו גם היינו חברים של החברים שלו, אז היינו יכולים לשבת איתם לקפה גם בלעדיו. זה קרה לנו. באילת. כמה פעמים. ממש חברים חמודים וקרובים שלו. בשבעה הגיעו אליכם? בטח. והחבר'ה... אז השבעה קודם כל הייתה החלטה של הודיה שהיא יושבת איתנו. זה מאוד משמעותי. לא לפצל את השבעה. לא לפצל, היא יכלה גם לשבת חלק מהזמן באזור של החברון, ששם הם קבעו את ביתם. כן. ויש לה משפחה מאוד מאוד גדולה. הרבה אחים, הרבה דודים. וכולם באו אלינו. אז בעצם הבית שלנו היה... אני ספרתי שם קרוב לחמש... באיזשהו חשבון על שעשיתי, קרוב ל-5,000 איש שהתרוצצו סביב הבית. שיבה מאוד מאוד תאונה, אבל עם הרבה מאוד נחת וצחוקים, כי... זהו, אבל איך אחרי השיבה? עכשיו, השגרה? אז לא עוזבים אותנו, אנחנו ברוך השם מוקפים בהרבה מאוד חברים ומשפחה. למחרת השיבה? קודם כל, בסוף השיבה, מיד שחזרנו מבית הקברות, ביקשנו שיחה משפחתית. כי היו לתוך הלילה, כאילו עד איזה 1-2 בלילה, עד שהיו כל הנערות המתנדבות שניקו לנו את הבית, כאילו בעצם לא היה לי זמן לשבת עם הילדים. כל הזמן היו מבקרים. ואמרתי, אוקיי, זה שבוע כל כך מטלטל, אולי הכי מטלטל בחיים שלהם, ומה עובר עליהם? מה עובר על המשפחה שלי? אני לא יודעת. איפה הם? אני יודעת שהם אכלו, אוקיי? אני ראיתי שהיו סביבם חברים שאנשים דאגו להם. אני לא יודעת מה איתם. אז עשינו ישיבה משפחתית, וגם הודיה נשארה, והיא הגיעה לישיבה הזאת, ודיברנו על מה עבר עלינו. בגדול, זו הייתה שיחת פתיחה. זה כל החיים אפשר לדבר, אבל... וזה רק התחלנו את התהליך. ויצאנו לטיול כל המשפחה בנגב. אז זהו. אז למחרת יצאנו, דבר ראשון שעשינו, זה יצאנו לטיול.
אנחנו הזמנו מקום במקום שמעוז הכיר לנו, חן מרחב עם, ויצאנו החוצה. עשינו מסלול למחרת גבצרור, טיול במרחבים שמנקה את הנפש, וגם היה לנו חוויה טובה וכואבת מאוד, בלי מעוז. דיברת על ההשפעה שלו, שניכם דיברתם על שהוא השפיע, בעיקר בשנים האחרונות שהוא השפיע בנקודות קטנות ונקודות גדולות. יש מחשבה איך ממשיכים את ההשפעה? יש הרבה כיוונים. אני אגיד שאולי מבחינתי הפודקאסט הזה הוא חלק מדבר. חלק ממפעל ההנצחה של מעוז. עשיתי הרבה שיחות עם אנשים, עם משפחות שקולות, עם אחים שקולים, הורים שקולים. ההנצחה זה משהו שצריך לחשוב עליו, כי אתה בקלות יכול להיגרר להנצחה שאתה לא באמת שלם איתה. אם זה דברים שלא באמת מתאימים לאופי שלך או של הילד. אבל בטוח שיהיה הנצחה בענייני אופניים, מסלול לאופניים, זאת אומרת, אנחנו כבר נקים איזו עמותה ש... אני לא יודע אם הם המאזינים מכירים, אתה מכיר, אבל יש את מסלולי אהוד שנפל במלחמת לבנון השנייה, והמשפחה שלו התחילה לעשות מסלולי אופניים באר חורשן, באזור זיכרון יעקב. יש שם, כל שנה הם חונכים עוד מסלול. אז אנחנו נעשה בטוח... עוד סינגלים כאלה, כן. כמו שדיברנו. זה נקרא אהוד אחד, אהוד שתיים, כל שנה... קהיליית רוכבים מאוד מכירת, וסינגלים איכותיים, אז אנחנו כמובן נעשה משהו עם אופניים, משהו עם התורה שהוא כל כך אהב, זאת אומרת, חדרי לימוד, ספר תורה, אבל כן, דברים שישפיעו. ועכשיו גם יש איזה גרעין התיישבות, זאת אומרת, אנחנו מאמינים וחושבים שהמלחמה הזאת צריכה להעלות את עם ישראל קומה. זאת אומרת, מי שחושב או רוצה לחזור למה שהיה לפני שמחת תורה, בעצם לא הבין את האירוע, הוא לא הבין שאנחנו צריכים לעלות קומה, עם ישראל עולה קומה, ועכשיו מעוז, יש על שמו גרעין התיישבות בעזה, לא בגוש כתיב, בעזה. אנחנו חושבים שלשם צריך לכוון. אני חושבת שזה לא עוזמה שלנו. זה לא עוזמה שלנו, אבל אנחנו שלמים את זה ב-100%. אנחנו משתדלים להתחבר לסיפור הגדול, כי בסוף הכאב שלנו אין סופי. הוא לא נתפס, הוא עדיין לא נתפס, וגם הקטע של הנצחה בשבילי זה מוקדם לי מדי, כאילו... אני עדיין שומעת אותו, מרגישה אותו, יכולה כמעט להריח אותו. לא יכולה להיפרד. אז לי יותר קל להתחבר לסיפור עכשיו הלאומי והגדול, שבשבילו הוא באלטרואיזם מדהים, הוא נתן את חייו לחברה. אני הולך שנייה דווקא על השנה האחרונה שעברנו פה במדינת ישראל. שנה קשה כזאת ש... של התנגשויות ו... אנחנו לא נאהב את הניתוח הזה. אתה לא תאהב את התשובות שלנו. אנחנו לא מאמינים שזה היה כל כך גרוע כמו שזה נשמע. אני חושבת שהתקשורת הוציאה, נפחה פה בלון עצום, ובסוף זה מאוד ממומן ועם הרבה מאוד כסף, אבל בהרבה מאוד אירועים אחרים דומים מבחינת מספרית. לקפלן, כמו אירועי הסליחות לאורך כל אלול, אלול ותשרי. תשרי, למשל, ראיתי שם המוני אדם, ובאמת מאוד מגוונים. אם תגיע, אם מי שמגיע לאירועי הסליחות, רואה אנשים מקועקעים, ובכל הצורות והגוונים, ואת האנשים עם ההופעה הכי שמרנית, ואתה רואה את כל עם ישראל על כל גווניו, ואתה רואה שם חיבור עצום. אני חושבת שבטוח שיש שם איזה מנדט או שתיים בקפלן. בסוף... מנדט? אפילו לא מנדט. אני לא יודעת. בסוף... אני חושבת שהדברים יצאו מפרופורציה, שזה לא... הקרע, אני רואה את האמת, האמת שהתגלתה מיד אחרי זה, שאנחנו עם אחד, ואנחנו לב אחד, ואנחנו מאוד מחוברים. אני חושב שתמיד היינו עם אחד, אני אגיד לך, אני אענה לך. זהו, אתה לא מופתע, יש אנשים שכאילו הסתכלו יום אחרי ואמרו, וואו, בעצם אנחנו... מי שמייצר את תמונת המציאות שלו מתוך צפייה בערוצי הטלוויזיה והחדשות ברדיו, אז הוא מקבל מציאות מעוותת. אני... לא מצייר את המציאות שלי משם. אתה יודע, עכשיו זה כבר לא כל כך קשור למעוז, אז אני יכול לספר לך שאנחנו עשינו בחורף שעבר, עשינו איזה מיזם משפחתי שהקמנו בית יהודי בוול טורנס, זה אתר הסקי הכי גבוה בצרפת. הקמנו שם בית יהודי משלנו לגמרי, מימון שלנו. זאת אומרת, הגענו באמת לגלוש עונה שלמה, ועל הדרך הבאנו, ואז על הדרך הבאנו ספר תורה ואוכל כשר. אבל עברו אצלנו מאות אנשים בבית. היה לנו בינתיים בשיחה הזאת ספר תורה בג'באליה וספר תורה בוול טורנס. נמשיך. וגם בקנדה אולי. כן, יש לנו... כולם משפחה קוראים בתורה. כולם קוראים. אז כן, זה מלווה אותנו. אבל לשם בעצם באנו... אז נעשה פרומו לפודקאסט שיש ליואב שלנו וקריאה בתורה. אז באנו לשם עם פתיחות גדולה מאוד. קודם כל,
טכנית לא ידענו מה קורה בארץ כמעט, כי לא פתחנו חדשות, לא היה לנו זמן לזה. איזה חלום. זה היה בתקופה שבעצם הכי הכי לחוצה מבחינת מה שקרה פה, בחורף. חורף הקודם. כשהיה פיתורים של שר הביטחון, לא ידענו מזה. היה לנו אפילו אירוע בשבוע האחרון עם איזה מישהו, אחד ממארגני המחאה שהגיע לעשות סקי בוול טורנס, ונתקלנו בו במקרה, והשתה שם איזושהי התנגשות, ולא הבנו מה הכעס הגדול. למה הוא טעון? למה הוא כועס עלינו? אנחנו עושים פה טוב. ואז הבנו שיש פה איזה משהו גדול בישראל, וכשחזרנו לארץ, אני חושב שאם העוז היה... עם העוז לא דיברנו על זה בכלל, זאת אומרת, אני לא יודע מה הייתה דעתו על זה. אני בטוח שהוא היה מגחיך את זה, זאת אומרת, יכול להיות שהוא היה הולך אפילו לאחת מההפגנות האלה ומזדהה, כי הוא ידע לשחק את הצד השני. אז בטוח שלמעוז לא הייתה נגיעה בזה. אנחנו רואים את זה כאיזה מין פייק אחד ענק. לא היה פה באמת כיתוב בעם. אנחנו גם באותה שנה, אנחנו כל שנה מתנדבים ביום כיפור ללכת למקום אחר, איפה שצריך מניינים. היינו ביוקנעם. אחלה של עם ישראל מכל הגוונים. לא ראינו... לא פגשנו באופן אישי. שבריר. מלבד התקשורת, לא נתקלנו בעוינות, לא נתקלנו ב... ب ب بشسا وكرا لو بالمشפחה لو بخברים لو بعوده ولو بمفגשים שלנו بكم لا لا ونحن كان רואים עולם كل מאחות החדשות والאולפנים יושבים בתל אביב או לא כל רוב מוחלט שלהם יושבים בתל אביב ואתם חיים את מה שקורה בתל אביב מה לעשות תל אביב זה חלק קטן מארץ ישראל ואני לא חושב שהייתה פה היה פה כיתוב אני חושב שהיה פה פאבליק ריליישן של הכיתוב. נראה מניפולציה, שגררה גם אנשים טובים ומבולבלים. מה שהתגלה במלחמה, בגיוס מילואים היפה הזה, זה פשוט היה שם, ופשוט הסתירו את זה. זה לא שפתאום, יש מלחמה, אז אנחנו מאוחדים, אז שמנו את המחלוקות מאחורה. לא, זה כן, אבל היו אנשים שאימו בסרבנות, או בשפתם הפסקת התנדבות, זה היה דברים שהיו על השולחן. דעתי מאוד אישית, שהם היו צריכים להיות מגורשים מצהל. כן, להניח את המפתחות וללכת. אם הם לא מסוגלים להיות שם ביום פקודה, ובכל מחיר להיות שם בשביל עם ישראל, אז הם לא מתאימים. כמה היו כאלה? סטטיסטית הם לא היו הרבה. כמה היו? כן. הם לא היו הרבה. ורובם היו כבר בגילי פרישה. כן, זה... אני מכיר פעם. ראיתי אותך במעל המילואים ניקים, נכון? כן. אותך לא עושבתי לב אם היית או לא היית. לא. אני התגייסתי איזה שבועיים לפני זה לתנועה שנקראת אמהות ללוחמים. שבועיים לפני שמעוז נפל. נכון, שבועיים שלושה לפני. אני כבר חשבתי על זה כמה זמן, כי אמרתי, וואו, כאילו... אולי משהו לא נכון קורה, פתאום כל האופוריה שהייתה בהתחלה, שהחל האוויר מרסק, ואז אנחנו מגיעים... ולא רואים אויב, כמו שמעוז מספר, פתאום אני רואה שהם יותר נתקלים, ולאט לאט מתחיל להצטבר מדי יום רשימות של הותר לפרסום, ואני מתחילה להיות מודאגת יותר ויותר, ויש לי שניים בפנים. ואני אימא נורמלית, הילדים שלי בסכנת חיים, ואני קצת מפרקסת מיסטריה, וזה מדיר שינה, והצטרפתי לחבורה הזאת, שהיא נותנת רוח, ושוב מחברת אותך לסיפור הגדול, ומבקשת מהמנהיגים לפעול באחריות, לא לתת, לא להתחשב באוכלוסייה אזרחית וכו. זו הייתה הפנייה שלנו. ואז הגיעה הדפיקה. כן. זהו, אז ניסו לראיין אותי כמה פעמים, ראיתי שאני פשוט יותר מדי מעצבן את המראיינים, אז ירדתי מזה. אותי לא הצבנת. אני צללתי מהר מאוד לעבודה שלי, זה עושה לי, זה מין, האקסקפיזם שלי זה המקלדת, אז אני לא, מנסה להתחמק מהאירוע. טוב, אני בדרך כלל מסיים בשאלת מה נאחל לכם. לנו באופן אישי? לכם באופן אישי, כן, אגב. לא לעם ישראל, כאילו, זה חשוב. אבל זה קשה לנו, אני לא חושבת שתהיה לנו אי פעם נחמה. מה נאחל? קודם כל, נאחל שמחזק בנחמה. הרבה פעמים אמרו לי גם שנחמה אין, יש דברים שמחזקים. נאחל קודם כל לקלה הנפלאה שלנו, הודיעה, אמא של הנכדה שלנו, שהיא תצליח להשתקם ולמצוא חיים חדשים ומאושרים. זה עם הרבה שמחה והרבה אושר, כי היא באה ממשפחה שמחה והיא צריכה הרבה שמחה בחיים. וגם לכל הילדים שלנו. ונאחל לנו הרבה שמחות. אנחנו צריכים להשתדל להיות שמחים. גם אתם עם משפחה שמחה. אני ראיתי את היוטיובים. יש שם כל מיני. והלווה שמוז ימשיך להיות נוכח. אולי זה פחות יכאב לנו. והייתה לנו התלבטות מאוד גדולה עם לצאת לסקי השנה. והחלטנו בכל זאת לנסוע. אני הייתי נגד. הייתה הצבעה? הייתה הצבעה.
וצורית יצאה. אני משתפת פעולה עם ה... זהו, כי זה מוזר, כי בית הוא לא דמוקרטיה. אבל בבית שלנו לא. אני מבינה שיש פה משהו, אני לא יודעת איך אני אעשה סקי. אני יכולה לצאת לטיול, אני יכולה להתחבר לטבע, אני יכולה לעשות הרבה דברים, אני יכולה לשרוד בעיקר. אבל כאילו לעשות משהו בלייני, וזה, זה יהיה, ידרוש מני כוחות שאני לא יודעת אם יש לי. אז אני אגיע לאירוע המשפחתי בכל מקרה, כי אני מבינה שיש כאן הזדמנות משפחתית. בבית היהודי? לא, נעשה חופשה. הבית היהודי זה האירוע של שנה אחת, זה לא משהו שאפשר לעשות אותו כל שנה. זה האירוע מאוד מאוד אינטנסיבי. אנחנו ניסע לשבוע וכמה ימים, נעשה שבת שם. הרבה שמחה, זה מה שאנחנו יכולים. אני מניח שזה גם מה שמעוז היה רוצה. זאת אומרת, אם הוא באמת משתדל בשבילנו ויודע מה קורה פה, אז הוא היה רוצה שנהיה שמחים. טוב, נאחל לכם את זה. תודה רבה רבה. תודה רבה.